הלב שלי נקרא לשניים, מה שלא אתה שפחה למים, כמו סופה מן הים עולם, כמו תופעה של מרים פועם, ואין תרופה בעולם. הלב שלי מרים ידיים, כבר מועד לא עומד על הרגליים. יהיה תוהו ובוהו, המחלקות הפנימיות יהיו עמוסות עד קצה המסדרון. אני לא יודע איך אנחנו נתמודד עם זה, אני צופה שיהיה משבר. אתה רואה פה כמעט 80% במבוגרים. לפעמים אנחנו לא מספיקים להגיע אליהם ולבדוק מהם רעבים או להאכיל אותם. עד כמה מצב הצפיפות חמור בין 1 ל-10? 12. הלב שלי מרים ידיים. כעת משהו קטן וטוב, אלמוג בוקר עם הישראלים והישראליות הכי יפים שאתם לא מכירים. עד שנת 2011 אלדד עמרם היה בעל חברה מצליחה בשוק ההון, אלא שאז הוא החליט שיש דברים חשובים יותר בחיים, והחל להתנדב בבתי חולים מתוך רצון לשמח את המאושפזים ואת בני משפחותיהם. בעצם גיליתי בתוך הבית חולים שיש איזשהו ואקום, היה צורך בגוף שיאגד ובעצם יבנה איזושהי פלטפורמה שתאפשר לקבוצות ולארגונים לבוא ולהתנדב על מנת לבקר מאושפזים. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. התחלנו לחלק קפה ועוגיות למטופלים. זה היה חוויה מטורפת. יש פה מטופלים שכל כך בודדים, וברגע שאנחנו נכנסים אליהם, הם פשוט מקבלים שמחת חיים. הלב שלי נקרא לשניים, חציו שם וחציו לשם שמיים, כמו סופה מן הים עולם, כמו תופעה של מרים פעם, ואין תרופה בעולם ללב. גם עושה לנו טוב וגם עושה להם טוב שאנחנו באים להתנדב ולבקר אותם, ועם הזמן שאתה בא זה כבר לא התנדבות, זה כאילו אתה בא מרצון של עצמך ולא כי עשית את זה בתור מחויבות אישית. לקח לי הכל, רק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא במרכז הגריאטרי אנחנו מקבלים כל כך הרבה תובנות שאי אפשר להסביר את זה. יושבים שם אנשים מבוגרים שנותנים לילדים בני 30-40 ולקצת פחות מבוגרים טיפים שאי אפשר למצוא בשום מקום אחר. מכאן מסופקים, מאושרים. אני אישית יכולה להגיד לך שכל פעם שאני כאן, אני חוזרת הביתה לנשק את הבעל ואת הבנות ולהגיד תודה רבה, קיבלתי פרופורציות, ומאחלת לכל מי שנמצא כאן לחזור לבית שלו כמה שיותר מהר. ורק אתה יכול להפוך מספדי למחול, לזכך את החול, לרכך בי הכל. ורק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב. מספדי למחול, לזכך את החול. אם אתם יודעים על מאושפז שנמצא בבדידות בבית החולים, כל מה שצריך לעשות זה להתקשר למוקד כוכבית 5784 ונציגי העמותה יבואו לבקר אותו. זה סיפור, לפני שבוע אני יצאתי עם הכלבה שלי לסיבוב, באמצע הסדרה בתל אביב ניגשו אליי 2 בחורות צעירות ושלפו פלייר. ואמרו לי, אולי את רוצה לעודד ולשמח חולים ללא קרובי משפחה בבתי החולים. אנשים מדהימים שעושים טוב לחולים כאן בבית החולים, עם עגלות קפה ועם גיטרות. כאן כוכבית 5784, והם יגיעו אל היקר לכם, ששוכב במיטה וצריך קצת שמחה.
עמותת ביקורים, עמותה מדהימה שמפעילה מוקד חברתי להזמנת ביקור משמח עבור חולים שמאושפזים בבתי חולים. מה את עושה? את מתנדבת? שם זה עשייה מדהימה ומהממת. אנחנו רוצים ככה יום-יום להתנדבות, יש לנו שעות של התנדבות, שאם אנחנו רוצים עם עגלות קפה, עם שתייה חמה, עוברים בין החדרים ומאושפזים. ויש את המוקד ביקור חולים, שככה זה... יש לנו באמת מערכת ששם נכנסות אליהם כל הקריאות, ואז אנחנו הולכים באמת לבקר את המאושפז הספציפי הזה, עם ספר ובלון ופרח וורד. מגיעים ומבקרים עשרות אלפי מאושפזים כל חודש. כשאין מי שיבקר אותם מטעם המשפחה. למעשה הם זיהו שיש אחוז לא קטן של מאושפזים ששוכב בבתי החולים, ואין להם מי שיבקר אותם, לא משפחה, לא חברים, פשוט לקחו את זה על עצמם והרימו את הכפפה ופתחו מוקד ייעודי לסייע להם לבקר את המאושפזים שלהם בעזרת מתנדבים של העמותה. בזכות החיוך שלכם, בזכות הלב הגדול שלכם ובזכות האור הענק שהכנסתם לחדר, אין לי ספק, קודם כל, בזכותכם בנות מהממות. שאנחנו נרגיש יותר טוב, לא רק אנחנו, אלא כל המטופלים וכל המשפחות. עמותת ביקורים הם נקודת האור מבחינתי. באים ומעודדים ופשוט מעלים את המצב רוח. כפי שאומרים, נפש בריאה בגוף בריא, אז חלק ניכר מההבראה שלי, הנפש הבריאה, אני זוקפת לזכות עמותת ביקורים. תודה רבה לעמותת ביקורים שמגיעה ומשמחת את כל המאושפזים שלנו ומחלקת דברים. אין עליהם בעולם. רק אתה מבין איך לגשת ללב שלי, משכך כל כאב שבי, מרפא את הלב.